פה זה מחובר. רגע, לא, זה לא זה בכלל. אולי זה לא בחשמל. את הוצאת משהו מהחשמל? את הוצאת משהו מהחשמל? לא. לפי המצב. לא שומעים. אני אדבר בכל רם, אתם תשמעו אותי עכשיו, אני מקווה שזה יסתדר תכף. אז ערב שני, לא שומעים? אני אדבר בכל רם, אז אתם תשמעו אותי. אז ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לקפה תרבות השם רחל קורלנסקי, שמתקיים השנה בוויצו השנה ולשנים הבאות. הערב אנחנו מארחים את פרופסור רחל אליאור בהרצאה בנושא מקומן של נשים. אני יודעת שלא, אני מקווה שתקשיבו קצת, אומרים לי מרחוק שלא שומעים, אני מקווה שעד ההרצאה של פרופסור אליאור המיקרופון יעבוד. עובד? שעושים? אני רוצה רק כמה דברים לפתוח לפני שאנחנו נתחיל את ההרצאה. ראשית, אני רוצה להזמין אתכם לראות את הגלריה שלנו. יש לנו גלריה פנימית וגלריה חיצונית. הגלריה הפנימית זו תערוכה של חוסים שנמצאים במוסד ידידיה, והם עשו את הצילומים האלה. ואפשר לרכוש את התמונות. בחוץ יש לנו גלריה ששם אנחנו נותנים מקום לנשים יוצרות שלראשונה הן מציגות תערוכות, אז אתם מוזמנים גם לראות שם וגם משם אפשר לרכוש. דבר נוסף, אם אפשר להשאיר לנו כתובות מייל, כי אנחנו עמוסי פעילויות ואנחנו נשמח שאתם תמשיכו לבוא ולהגיע. בינתיים זה עובד? לא. תשלחו לנו אימיילים. זהו, אז בשביל לשלוח אימיילים למי שיש אימייל ולא נמצא בתפוצה שלנו, מוזמן להשאיר לנו את האימייל שלו כדי שאנחנו נשלח לכם. ועכשיו בהקשר להרצאה, פרופסור אליאור ציידה אותנו במספר מאמרים מאוד מעניינים בנושא מגדר, ומי שמעוניינת לקבל את המאמרים במייל אני אשמח לשלוח לה, אז תפנו אליי בסיום ההרצאה, ואני אקח את הכתובת מי שמעוניין לקבל את המאמרים האלה ומאמרים עתידיים שיהיו לנו. ועכשיו אני רוצה להזמין את פרופסור אליאור, אבל אני מקווה שזה עובד. עובד? יש כאן? לא שמענו שוב. אני אעשה לך אישי. יש לך כאן? כן, עובד. ראית את זה קודם שזה עבד? פתחתי. זה פתוח, כן. אני תמיד בבית אביך נרדמת. שומעים? אוקיי, יש לי הצעה לסדר. מי שמתקשה או מתקשה מאוד בשמיעה, בואו בבקשה עם הכיסא, אפשר להוסיף כאן עוד 2 שורות. בבקשה, פשוט תבואו עם הכיסאות של... יש כאן 2 מקומות, אז לא צריך כיסא. מי שאיננו שומע מספיק, פשוט תבואו. אין טעם לשבת. אני מאוד מקווה שאם כולם יהיו בשקט ואני אתחיל לדבר בקולי, יתגבה עם הדיבור, אתם תתעזרו בטובכם קצת בסבלנות.
קודם כל, תרשו לי לברך את כל הנוכחות והנוכחים. אני מאוד שמחה להיות כאן. אני מאוד שמחה לדבר על הנושא הזה, שהכותרת שלו נוכחות נפקדות. אבל כפי שמיד תראו, זו הזדמנות טובה לבקש מכולם לסגור את הטלפונים, בבקשה. אנא, תטריח שהמשפט האחד המשמח שאני רוצה לפתוח בו את ההרצאה הוא ניגוד מוחלט לכל שאר המשפטים שאני אומר. המשפט המשמח הוא במאה ה-21 שפר חלקן של נשים לאין ארוך מאשר בכל מאה קודמת. שימו לב, במחצית השנייה של המאה ה-20 ובמאה ה-21 זכו נשים למה שלא זכו לו מעולם. המצב היה קשה ללא נשוא, וכדי להדגים את המציאות אני אתחלק איתכם בפרט עובדתי אחד שקל לבדוק אותו. בספרייה הלאומית באוניברסיטה העברית בירושלים בגבעת רם יש 100,000 כותרים של ספרים נדפסים מראשית הדפוס במחצית המאה ה-15 ועד סוף המאה ה-19. כלומר, לא כולל המאה ה-20, לא כולל המאה ה-21, אני חוזרת ממחצית המאה ה-15, זו ראשית הדפוס. ועד שלהי המאה ה-19 יש לנו 100,000 ספרים, כתובים עברית, עברית נהדרת. לעולם אל תאמינו שהיה צורך להחיות את השפה העברית. השפה העברית הייתה חיה וקיימת, מתנוססת וצוחקת ויוצרת וכותבת. 100,000 ספרים מעידים על כך. יש רק בעיה אחת. בכל 100,000 הספרים הכתובים בעברית אין אף ספר אחד שכתבה אישה בעברית. את זה אני רוצה שתזכרו. כל השאר אפשר לזכור ואפשר לשכוח, את זה אני מבקשת שתזכרו. בספרייה הלאומית של עם הספר, שאנשיה טרחו מראשית ההתיישבות, מ-1882, כאשר היא הייתה חדר באולם בני ברית, טרחו על ידי ידידים מכל העולם להשיג כל ספר עברי שנתפס אי פעם, ממזרח ועד מערב, מצפון ועד דרום. אין אף לא ספר אחד שכתבה אישה, אני מדייקת, אין אף ספר אחד שכתבה אישה יהודייה בשפה העברית והביאה לדפוס בימי חייה. כדי שנבין איך זה קרה, אני רוצה לצטט מהספר שבוודאי רבות מכם קראו, חבלים של חיים באר, משפט אחד נפלא שמתמצת את העניין. חיים באר נולד בערך לפני 70 שנה, בואו נאמר שאימו נולדה בערך לפני 100 שנה, סבתו נולדה לפני 120 שנה. הוא כותב ככה, זה ציטוט עובדתי אוטוביוגרפי. סבתא שהייתה כבת 80 בימים שמדובר בהם כאן, לא ידעה קרוא וכתוב. עד שמלאו לה 50 שנה. אולי חוץ מיכולת כלשהי לעקוב בספרי התפילה באצבע הססנית אחרי מסלול המכשולים של שליח ציבור בבית הכנסת. אפילו היום, שנים רבות לאחר מותה, אני מתקשה להוציא מפי את המילים סבתא הייתה אנאלפביתית. הגברים הקנאים ויראי האלוהים ששלטו בחייה, תחילה אביה ואחר כך בעלה, מנעו ממנה בתוקף אמונתם את הזכות שהייתה שמורה להם בלבד. שימו לב, מנעו ממנה בתוקף אמונתם את הזכות שהייתה שמורה להם בלבד, הזכות לקנות דעת. מיום שעמדה על דעתה, בשנות ה-80 של המאה הקודמת, בירושלים של הימים האבודים ההם, המוארים באורו הנוגה של הדקדנס העות'מאני, שיננו הללו באוזניה את דבריו של נעים זמירות ישראל, כל כבודה בת מלך פנימה, ותחמו את עולמה בגבולות עזרת הנשים. בגבולות עזרת הנשים, המטבח וגידול הילדים. שמה, חנה, כך סיפרה לי פעם,
הם ראשי תיבות של חלה, נידה והדלקת הנר. 3 המצוות, כן, זה נכון. חנה זה ראשי תיבות של 3 המצוות שנשים מצוות עליהן. חלה, נידה והדלקת הנר, 3 המצוות שנשים שאינן נזהרות בהן מתות בשעת לידתן. אמא נהגה לומר כי עולמה המצומצם של סבתא התחיל במקום שהסתיימו רצונותיהם ותביעותיהם של הגברים שבחייה. אחרי שהתאלמנה, היא התחילה ללמוד לקרוא בעזרת הנכדים שלה. זה היה בשנות ה-50 לחייה. עכשיו, מדוע קראתי את זה? כדי להסביר לכם שזה בהחלט לא רק סבתא של חיים באר שגדלה ביישוב הישן בירושלים, הייתה אנאלפביתית, אלא רבות מאוד מהנשים שהגיעו בגלי העלייה הגדולים אחרי מלחמת העולם השנייה, מ-1945 ועד 1960 נאמר, היו גלי עלייה גדולים מאוד מכל ארצות העולם. רבות מאוד מהנשים לא ידעו לקרוא. השעה הייתה שעת חירום. לפקידי הסוכנות ב-1945, לפני שקמה מדינת ישראל, לא היה פנאי. הם היו עמוסים באלפי עולים, פליטים, עקורים, שסבלו כל סוג של סבל לא אנושי שאפשר לתאר. הם שאלו אותם 4 שאלות בלבד. איך קוראים לך? איך קוראים לך? את זה כל אחד ואחת ידעו לענות. מניין באת? גם את זה כל אחד ידע לומר מאיזה עיר, כפר או ארץ הוא הגיע. איך קוראים לאבא ואמא? על זה כל אחד ידע לענות. ואז הייתה השאלה הרביעית. בבקשה תחתום את שמך, הגישו להם עט ונייר, או בבקשה חתמי את שמך. פקידי העלייה ידעו את כל השפות, ישבו לא אחד בודד אלא קבוצה, ואמרו בערבית, בפרסית, במרוקאית, ביידיש, ברומנית, בפולנית, ברוסית, בצרפתית, בכל שפה, בהונגרית. רוב הנשים שבאו מהאזורים הכפריים, מבוקובינה הכפרית, מרומניה הכפרית, ממרוקו הכפרית, מעיראק הכפרית, לא ידעו. מיוון? מיוון, אני רק אומר, זה נכון לגבי רוב ארצות העולם. משום שאנשים בקהילה היהודית, מהאזורים הכפריים, במקומות שכל ישראל חברים לא הגיעו אליהם, בעולם דובר הצרפתית והערבית, או בית יעקב שהקימה חנה שנירר ב-1918, שרה שנירר ב-1918 בקרקוב, שהתחננה לחפץ חיים ולרבי מבלז ולרבי מגור, ובהתחלה הם סרבו ואז הם הסכימו. כשהיא הקימה את בית יעקב ב-1918, לפני זה לא היה מוסד לימודי לאף ילדה יהודית בעולם החרדי, אפילו לא אחד. 1918, לפני 100 שנה פחות או יותר. חישבו על זה. אבל היו נשים מאז ומעולם, לכל אדם יש אימא. לכל אדם יש באיזשהו פרק בחייו, אחות, בת זוג, ילדה, אחות, דודה, סבתא. נשים תמיד היו. אתם חושבים שרק היום נשים חכמות וביקרות? לא, הם תמיד היו. אלא מה? לא נתנו להם ללמוד. רק אני מדבר. אחר כך יהיה זמן לשאלות בערך. לא נתנו להם ללמוד לקרוא. כדי לומר את זה בתמצית אני אגיד משפט אחד קצר. מימי דבורה הנביאה ועד דבורה ברון לא היה ולו ספר אחד שכתבה אישה יהודייה. מימי המשוררת מרים בת עמרם ויוכבד ועד יוכבד בת מרים לא היה אף ספר שירה שאישה יהודייה הוציאה לאור בימי חייה בשפה העברית. מרים אחות משה, כזכור לכם, שוררה מול אחיה את שירת הים לנשים, אבל מימי מרים המשוררת, או מימי דבורה הנביאה המשוררת, ועד יוכבד בת מרים בעשור השני של המאה ה-20, ודבורה ברון בעשור הראשון של המאה ה-20, לא הייתה אישה יהודייה אחת שכתבה בעברית והביאה
ספר לדפוס בימי חייה. תארו לכם איך הפסדנו את חצי עם הספר. אנחנו תמיד היינו עם שהעריץ את הלימוד, שהוקיר לומדי תורה, שהוקיר תורה ולומדיה, שעשה כל מאמץ בכל קהילות ישראל, ללא יוצא מן הכלל, להקים תלמוד תורה, חדר, סקולה, כל סוג של מוסד לימוד אפשרי, לכל הבנים היהודים מגיל 3 עד גיל 13. זה היה חינוך חובה. בכל קהילות ישראל, במזרח ובמערב, בצפון ובדרום, עד לעידן האמנציפציה, שבו הרשו ליהודים ללמוד בבתי ספר שאינם יהודים, בסוף המאה ה-18, ראשית המאה ה-19, עד אז כל ילדי ישראל, הבנים, למדו לקרוא בצורה מושלמת. הם היו בעלי אחוז אוריינות הגבוה ביותר בעולם, אבל לא הייתה אף ילדה שהלכה לחדר או לתלמוד תורה או לסקולה או לכל שם שיקראו למוסד לימוד לילדים. לא היה. למה? עכשיו אני רוצה לקרוא לכם איך הסביר את המצב הזה אדם בר אוריין שתיאר את היהדות לשובב ברומא. המדובר בכהן יוסף בן מתתיהו, שכתב לפני 2000 שנה בספר ששמו נגד אפיון, שבו הוא מסביר כנגד המלעיזים על היהדות. תזכרו, רומא החריבה את ירושלים אחרי המרד, לרומאים הייתה דעה רעה מאוד על היהודים, ויוסף בן מתתיהו יצא לחבר כמה וכמה ספרים, שבהם הוא מסביר לרומאים עובדי האלילים מה עניינו של אותו עם מוזר, שיש לו אלוהים מופשט, שאין לו פסל ותמונה, שיש לו היסטוריה מימי בריאת העולם. הוא כתב ספרים מאוד מעניינים, קדמוניות היהודים, מלחמת היהודים ברומאים, נגד אפיון, חיי יוסף. מכל מקום, לענייננו, הוא מתאר בצורה תמציתית מה הייתה תפיסת העולם של הפרושים שהוא נמנה עמהם ביחס לנשים. אני קוראת מנגד אפיון. התורה אומרת כי האישה פחותה מהגבר לכל דבר, ועל כן עליה לשמוע בקולו, לא למען השפלתה, אלא למען ימשול בה, כי אלוהים נתן לגבר את סמכות השלטון. זה לב הסיפור. הגברים אמרו, אני אחזור ואקרא את זה, התורה אומרת כי האישה פחותה מהגבר לכל דבר, ועל כן עליה לשמוע בקולו, לא למען השפלתה, אלא למען ימשול בה, כי אלוהים נתן לגבר את סמכות השלטון. מניין הוא לוקח את זה? מבראשית, הסיפור היחיד שכולם מכירים, סיפור חווה והנחש וגן עדן, שמסתיים בכללה, והוא ימשול בה. אתם זוכרים? הסיפור הוא מיתוס. כידוע לכם, נחשים לא מדברים הרבה ונשים לא מתיידדות עם נחשים, ממשהו הן מפחדות מהם ובורחות מהם. בדרך כלל נשים לא מתרועעות עם נחשים, בדרך כלל נחשים אינם מדברים. מכל מקום, למיתוס, שהוא סיפור עתיק, שיש עתיד גדול לפניו, למיתוס יש תכונה שאי אפשר לחזור ולבדוק ולשחזר אותו. אבל המסקנות העולות מן המיתוס משפיעות השפעה מכרעת על חייהם של בני אדם לאורך אלפי שנים. לצורך העניין, ספר בראשית אומר שאלוהים קילל את האדם בזיעת אפיך תאכל לחם, וזה היה נכון כאז כן היום. את הנחש הוא קילל על גחונך תזחול, ולאישה הוא אמר בעצב תלדי בנים, ואנחנו יודעות שזה נכון גם היום עם כל החידושים הטכנולוגיים. ושלוש המילים שהן מסד הסדר הפטריארכלי, והוא ימשול בך. אלישך תשוקתך והוא ימשול בך. אגב, בנוסחים עתיקים של תרגום השבעים וספר היובלים כתוב במקום ואלישך תשוקתך ואלישך תשובתך, כאילו your account, כן? לא תשוקתך desire, אלא תשובתך, בפני מי את משיבה דין וחשבון. לצורך העניין, מה שחשוב אלה שלוש המילים, והוא ימשול בך. אלה המילים שכוננו את הסדר הפטריארכלי. מה זה סדר פטריארכלי? את המילה father, אבא, שבאה מרומית, פאטר, אתם מכירים? סדר שבו האבות עומדים בראש כל מוסד ממוסדות החברה, החל מהמשפחה וכלה במלוכה.
החל מראש הקהילה וכלה בראש בית הכנסת, החל מראש הישיבה וכלה בראש בית הדין, רק גברים יכולים לכהן בסדר הפטריארכלי על פי התפיסה הזו, והוא עם שולבך. עכשיו, איך מנמקים את זה? מלבד הסיפור הזה של המיתוס על חווה והנחש והעונש, איך מנמקים את זה? מספרים כל מיני סיפורים שאומרים שהרבה יותר חשוב שכל כבודה בת מלך פנים, כלומר, נשים מן הדין שתהיינה בבית, שלא תצאנה החוצה, כי מה עושים בחוץ? בחוץ לומדים. ואם בחוץ לומדים, ונשים אינן רשאיות לצאת החוצה כדי ללמוד, הן נשארות בבית והן מנושלות מהזיכרון הכתוב. זאת הנקודה החשובה. נשים כמובן דיברו, נשים שמעו, אבל נשים אף פעם לא למדו באופן מוסדי. אני רוצה לדייק בדבריי. היו נשים יוצאות דופן, בדרך כלל בנות יחידות לתלמידי חכמים שלא התברכו בפרי בטן זכרי. בנות היו להם, בנים לא היו להם. למשל רש"י, רש"י הוא דוגמה טובה. לרש"י היו בנות משכילות וחכמות מאוד, שאבא שלהם לימד אותם. בנותיו של רש"י נישאו לגדולי התלמידים בישיבה שלו, והן האימהות של בעלי התוספות. רש"י כאינדיבידואל לימד את בנותיו לקרוא ולכתוב. אבל רוב האבות בעם היהודי לא ראו את עצמם רשאים לעשות כן, משום שבמשנה סוטה אומר רבי אליעזר, כל המלמד ביתו תורה כאילו מלמדה תפלות. ועוד הוא אומר משפט נורא, שאני ממש צונאת לומר, אבל חייבים להגיד אותו, כדי להבין את הנקודה שאנחנו יוצאים ממנה. הוא אמר, ישרפו דברי תורה ואל יימסרו לנשים, או ואל ינתנו לנשים. כולכם יודעים, בין אם אתן דתיות ובין אם חילוניות, בין אם שומרות מצוות ובין אם אתאיסטיות, את התורה אנחנו אוהבים. את ספר התורה, את שמחת תורה, את הריקוד עם התורה, את העלייה לתורה. כלומר, את התורה כולם אוהבים. להגיד ישרפו דברי תורה, זה המשפט הכי לא יהודי שיכול להיות בכלל. אין משפט לא יהודי ממנו. אבל רבי אליעזר הגדול, אגב, שחבריו נידו אותו בגלל כל מיני חומרות ועמדות קיצוניות שלו, אבל לא על זה, רבי אליעזר הגדול אמר, ישרפו דברי תורה ואל ימסרו לנשים. מה זה אומר? כי כל המלמד ביתו תורה כאילו מלמדה תפלות. המילה תפלות היא מילה מורכבת. היא יכולה להתפרש כפריצות, היא יכולה להתפרש כדברי הבל, היא יכולה להתפרש כדברים שוליים וחסרי חשיבות. מכל מקום, הנימה השלילית של שני המשפטים של רבי אליעזר הגדול הותירה את חותמה על העולם היהודי, כי זו משנה מפורשת. ויהודים שומרי מסורת לא עלה על דעתם לעבור על דברי חכמים. אלא אם כן היו יוצאים מן הכלל, כמו רש"י, או כמו אבא של חווה בחרה, הסבתא של בעל חוות יאיר, שקרא את ספרו על שם סבתו המלומדת חווה בחרה. אביה, היא הייתה בת יחידה, אביה לימד אותה לקרוא ולכתוב. אנחנו מדברים על המאה ה-17-18. מכל מקום לענייננו, היו נשים בודדות שלמדו בבית הוריהם, אבל 98% מכלל הנשים מעולם לא למדו לקרוא ולכתוב, ועל כן הן ידעו לדבר בשפת האימהות שהייתה יידיש בעולם האשכנזי, לדינו בעולם של יוצאי ספרד, ערבית מרוקאית בעולם של צפון אפריקה וערבית אלג'יראית וכן הלאה, ערבית יהודית בחוף הצפוני של אפריקה ועוד שפות ממינים כאלה, שפות כלאיים, שהמשותף לכולן הם שהן נכתבות באותיות עבריות, אבל הן ווקליזציה של שפות המקום. איטלקית יהודית, ספרדית יהודית וכן הלאה. העיקרון הוא כותבים את זה באותיות עבריות, אבל שומעים את זה בשפות כמו גרמנית, ערבית וכיוצא בזה. מה זה אומר? הואיל והן לא ידעו לקרוא עברית, כי לא לימדו אותם לקרוא עברית, והואיל והן לא ידעו לקרוא ולכתוב בעברית, הן היו מנושלות מהזיכרון הכתוב של אמן. עכשיו תנסו לתאר כל אחת לעצמה. תארו לכם אם הייתי מוחקת מאישיותכם
את היכולת לקרוא. תחשבו על זה. ברכה סרי, משוררת שהלכה לעולמה לא מכבר, כתבה שיר נהדר אנאלפביתית. היא תיארה לא את עצמה אלא את אימה, שעלתה לארץ ולא ידעה לקרוא אף מילה. היא תיארה איך היא עומדת בתחנת האוטובוס ומתחננת שמישהו יגיד לה מה מספר האוטו שבא. היא עומדת בחנות ואיננה יודעת להבדיל בין מלח לסוכר. היא לא ידעה לקרוא ולכתוב באף שפה. והיא, כמו אלפי נשים אחרות, לא ידעו לקרוא ולכתוב. עכשיו, כדאי להזכיר שבאנגלית המילה author, מחבר, והמילה authority, סמכות, באות מאותו מקום, גם בעברית. מסמך וחד סמכה ובר סמכה באות מאותו מקום בדיוק. הסמכות קשורה לטקסטים, למסמכים. מי שאיננו יכול לקרוא במסמכי היסוד של החברה שלו, אם אנחנו מדברים על העולם המסורתי, בין אם זה התורה, בין אם זה המשנה, בין אם זו הגמרא, בין אם זה סידור התפילה, בין אם זה המחזור, או בין אם זה כל ספר אחר מאמונות ודעות של סעדיה גאון, או מורה נבוכים של הרמב"ם, או התניא של רב שניאור זלמן מילדי, או כל ספר אחר מ100,000 הספרים שכתבו גברים יהודים. היא מנושלת מהזיכרון הכתוב, מהשפה הכתובה, ומכל מקום של סמכות. לכן מעולם לא הייתה אף אישה ראש ישיבה. אין בכלל מושג כזה אישה ראש ישיבה. סליחה, אסנת ברזני זה לא בטוח אם זה אגדה או סיפור אמיתי, אבל נאמר שהייתה אחת יוצאת דופן, את צודקת, אסנת ברזני בפורדיסטן, נדיר ולא בטוח שזה נכון, אבל נאמר שהייתה אחת. לא היו אחרות. כלומר, לא הייתה אף אישה שעמדה בראש בית דין. לנו זה מובן לגמרי שאתמול או היום ברכו את השופטת העליונה עדנה ארבל על פרישתה. אין שום דבר יוצא דופן בעובדה שאישה יכולה להיות עורכת דין, שופטת או שופטת עליונה, משום שאין שום דבר יוצא דופן היום שאישה יכולה ללמוד משפטים, רפואה, טיסה, תעופה או כל דבר אחר שעולה על דעתה. זה החידוש הגדול של המאה ה-20. נשים הורשו ללמוד. אני בטוחה בנשים המשכילות שיושבות כאן, שרבים מכם שמעו על וירג'יניה וולף. וירג'יניה וולף שכתבה את חדר משלך בשנות ה-30 של המאה ה-20, אחרי שהקימו כבר את בית יעקב. וירג'יניה וולף הייתה מחוננת. היא רצתה מאוד מאוד ללמוד באוקספורד או בקיימברידג' שפות עתיקות, יוונית ולטינית. אמרו לה, אין דריסת רגל לנשים באוקספורד או בקיימברידג'. אמרו לה, אפילו על הדשא אסור לך לכתוב, אסור לך לעמוד. כלומר, את מקלקלת את הסיכויים שלך להרות אם תלמדי ותמלאי את מוחך הקטן בשפות עתיקות. הם אמרו את זה בשכנוע מוחלט, לא כבדיחה, אלא כאילו יש לאישה סך מסוים של אנרגיה פיזית, ואם היא תשקיע אותה בלימוד, היא ממילא תהפוך להכרה ולא תוכל ללדת. אמרו לה את זה רופאים בני תקופתה כאמת עובדתית. היו כל דור וכל תרבות המציאה תירוצים משלה מדוע על נשים אסור ללמוד, או אסור להשתתף במעגלי הדעת, הסמכות, ההוראה, הפסיקה, וכל דבר אחר שיש בו שותפות בזיכרון הכתוב, שותפות בהנחלת התרבות הכתובה, שותפות בהוראה, במשפט, או בכל דבר אחר שיש בו מרחב ביטוי. לכן אני אומרת, לעם הספר היה רק חצי עם הספר. החצי השני, למרבה הצער, היה אילם לחלוטין, משותק לחלוטין, בכל מה שקשור בדיבור ברשות הרבים. עכשיו, מה אמרו הגברים? שאסרו על נשים לדבר ברשות הרבים. הם אמרו, נשים פטפטניות הם 10 קבין שיחה ירדו לעולם והן נטלו 9. דהיינו, הואיל ואסרו עליהם ללמוד, ואסרו עליהם לקחת חלק בדברי טעם, תיארו אותם כפטפטניות ושותות. נשים מעולם לא היו שותות, והן אף פעם לא היו פטפטניות. הן תמיד היו עסוקות מדי בלגדל ילדים ולטרוח בענייני הבית, והן מאוד שמחו ואהבו להיפגש עם שכנותיהם, אבל בדיוק כמונו בדיוק, אין שום הבדל. אנחנו עושות את זה אחרי
גמרנו את כל המחויבויות של הבית, בין אם זה קניות או בישול או ניקיון או גידול ילדים או להביא אותם למקום שהם לומדים. אני לא צריכה להוסיף, כל אחת יודעת מניסיונה כמה אלפי שעות של טרחה לוקח לכלכל בית ומשפחה. אבל לנשים בנות ימינו יש את האפשרות לבחור. אישה שרוצה להיות עקרת בית, בבקשה, כל עוד היא בוחרת בזה. אישה שרוצה ללמוד, בבקשה, כל עוד היא בוחרת בזה. מה שיש לנו היום זו זכות הבחירה. כדאי ללמוד מילה אחת ביוונית, הרסיה. הרסיה משמעה בחירה. אתם מכירים, דוברי אנגלית שביניכם מכירים את המילה heresy בתור כפירה, אבל המקור של המילה הזו הוא בכלל לא כפירה. הרסיה זה בחירה, כמו לבחור בצל ולא שום, כן? הרסיה זו בחירה. לכופרים שבחרו בדת אחרת קראו heretics, כלומר בוחרים במה שאנחנו לא מרשים לכם. נשים שרצו לבחור ולו מילימטר אחד ימינה או שמאלה ממה שהנורמה כפתה עליהם, נקראו כופרות בעולם הנוצרי, heretics, ושרפו אותם כמכשפות. מאות אלפי נשים בעולם הנוצרי נשרפו כמכשפות אם הן רק רצו לעסוק בדבר אחד קטן שאסרו עליהם. אני אתן דוגמה באיזה מאה זה היה? זה בין המאות ה-15, 16, 17 בפולניה עד המאה ה-18, לאורך כל ימי הביניים. זה התעצם באופן מיוחד כאשר מרטין לותר התחיל את הרפורמציה בסביבות 1521 עד 1536, כאשר הכנסייה הקתולית הייתה מאוימת על ידי זה שיש כנסייה פרוטסטנטית, והיא חילקה את העולם לקדושים וטמאים, מאמינים וכופרים. כרגע מדובר על העולם הנוצרי, גם אנחנו כמובן מיד נכנסנו על תקן הכופרים וכן הלאה, אבל המאבק הפנימי היה בין אלו שמצייתים לסמכות, דהיינו האורתודוקסים. דוקסה זו דרך, אורתו זה ישרה. כמו שאתם הולכים לאורתודנט ליישר שיניים, אורתודוקסיה הדרך הישרה, הדוגמה הישרה. מי שציית לכנסייה היה אורתודוקסי. מי שלא ציית לה או בחר דרך אחרת, מיד אוטומטית נהפך להרטיק, להרסיה, לכופר או לכופרת. אני חוזרת, מאות אלפי נשים עלו על המוקד כמכשפות בעולם הנוצרי. יש אומרים מיליון. יש על זה ספרות מעולה בעברית ובאנגלית, בשפות אחרות. כל מה שצריך לעשות זה לעשות גוגל על ציד מכשפות ושריפת מכשפות, תמצאו את כל אתם לא תאמינו על איזה מספרים אדירים מדובר, אבל חשוב להבין איך אישה הופכת למכשפה. רוצה ללמד עוד מילה אחת ביוונית שכולכם מכירים. פארמסי. כל אחד שהולך לסופר פארם יודע שהפארם כאן זה לא חווה אלא זה פארמסי, כן? מה זה פארמסי? רוקחות, כן? פרמקאוס הוא רוקח. פרמקאה היא מכשפה. זה כל הסיפור. עוד פעם, פרמקאוס כמו פארמסי, פארמסיסט, פרמקאוס הוא רוקח, אדם שמכין תרופות כדי לסייע למכאוביו של הזולת, קטן כגדול, זכר כנקבה. רוקח מוסמך הוא פרמקאוס, בשפות אחר כך פרמסיסט, כן? רוקחת היא פרמקאה מכשפה. במילון פרמקאה היא מכשפה. אל תחשבו שרק אצל היוונים. אצלנו, כדי לשבת בסנהדרין, יש הרבה תכונות. ביניהן ידיעת שפות, ביניהן כל מיני דברים. כדי להיות חבר בסנהדרין, בעולמם של חכמים, גברים היו צריכים להיות מצוידים בתכונות שונות. ביניהן כתוב חכם חרשים ונבון לחש. מה זה חרשים? מיד תדעו, משום שחרשת היא מכשפה. אם הוא גבר, הוא חכם חרשים. חרשים אלה סודות, סמים, קסמים שצריך לרפואה. אם היא אישה, היא חרשת, ח' ר' ת' מכשפה. אנחנו קוראים למכלול הזה בלעדיות סמכות הדעת. הרופאים אסרו על המיילדות לילד תינוקות, ותייגו אותם כמכשפות, למרות שנשים עזרו לנשים ללדת מאז ומעולם. זה היה הדבר הטבעי ביותר, הואיל והן עצמן הרו וילדו, והם ידעו במה זה כרוך.
ועד כמה זה עניין של חיים במוות, וכמה עניין של תמיכה ועזרה ותשומת לב משמעותי. נשים היו מיילדות, לא פעם ולא פעמיים, והיו מיילדות מעולות. אבל משעה שהרפואה התמקצעה במאה ה-16 וה-17, הרופאים חייבו את המיילדות לחתום בכל העיריות באירופה שהן לא מכשפות. כי ברור שהן משתמשות בדם של הילוד או היולדת כדי לעסוק בכשפים וכדי להרעיל וכדי להפעיל. כלומר, המחשבה הגברית הייתה, הידע שיש לנו הוא ידע שאין להם. הידע שלנו הוא טוב, הידע שלהם, גם אם הוא זהה לחלוטין, הוא כישוף, הוא סכנה, הוא חורשת רעות, חרשת מכשפה, בעוד שהוא חכם חרשי. איך אנחנו קוראים לזה בשתי מילים? בלעדיות, סמכות, הדעת. אתן לא תלמדנה ואתן לא תיקחנה חלק במעגל הדת והלימוד. למה? כדי להסביר למה, אני אספר לכם דבר פשוט מאוד מהעולם של ארצות הברית. כדאי לזכור שארצות הברית עוד במאה ה-19 התירה את העבדות. מה היה תנאי לעבדות? שאסור היה לאיש לבן או לאישה לבנה, בני כל גיל, ללמד איש שחור או אישה שחורה, בני ובנות כל גיל, אף מילה בכתיבה וקריאה. איש או אישה לבנים שהיו מלמדים את העבד או השפחה השחורים ללמוד לקרוא, היו מובאים למשפט על בגידה. כלומר, זו הייתה עבירה פלילית בספר החוקים. וכששאלו למה, אז אמרו, ברור שברגע שהם ידעו לקרוא ולכתוב, הם ימרדו והם לא יסכימו להיות עבדים ושפחות. כמה נכון? זה בדיוק אותו דבר אמור בנו. גברים בכלל, בכל העולם כולו, לא רק גברים יהודים, גברים בכלל שמרו את הנשים בורות ומנותקות ממעגלי הידע, המסמכים הכתובים והסמכות, ההוראה, ההנהגה והמשפט. משום שהיה להם מאוד נוח שהיו להם נשים שפחות. אתם חושבים שאני טועה? אתם יודעים שהמילה משפחה באה מהמילה שפחה? אתם יודעים, כולכם מכירים את המילה family באנגלית, אבל מעטות מכם יודעות ומעטים יודעים שהמילה פמולוס היא עבד. אתם מכירים את זה כשאומרים המלך הוא פמלייתו. הפמליה היא פמליית העבדים שנתונים תחת שלטונו של המלך. המשמעות של שלטון בלטינית היא סוב וירגה, S-U-B, סוב או סב, וירגה זה שוט. המשמעות של אדנות, סמכות ושלטון נגזר מהמילה שליטה. יש זכות לשליט להכות ולהעניש את כל מי שמתחתיו. זה המשמעות של הפמליה של המשרתים. בפמליה של המשרתים, על פי החוק בימי הביניים ובעת העתיקה, נכללה אשתו של האדון, נכללו כל עבדיו ונכללו ילדיו. לאדון, למאסטר, לבעל הסמכות, לבעל השוט, הייתה סמכות מוחלטת להכות את אשתו בכל התרבויות. כדאי לדעת את זה. אם מדברים על אלימות נגד נשים, זה ממש לא התחיל היום. אלפי שנים של בלעדיות סמכות הדעת, ובלעדיות הרשות של גברים להכות כל מי שמתחתם, כולל נשותיהם, זה המשמעות של והוא עם שולח. ואם אתם מפקפקים בזה, אתם יכולים לפתוח את הלכות אישות של הרמב"ם, שהוא אומר, אישה חייבת בכל המלאכות לבעלה. יש רשימה עוד מהמשנה, איזה מלאכות אישה חייבת לבעלה. חייבת לבשל ולאפות ולנפות, לרקד זה, לנפות את הקמח, חייבת להציע את המיטה, חייבת להעניק את הילדים. יש רשימה ארוכה של מלאכות הבית, בדיוק מה שאנחנו עושים כאז כן היום, עם עוד כמה תוספות. היא צריכה לרחוץ לו את הרגליים ואת הידיים, לא היה טוש ולא היו אמבטיות. כלומר, כל עבודה קשה בבית, האישה הייתה מופקדת עליה. נאמר שזה מובן. אלא מה? כתוב בהלכות אישות אצל הרמב"ם, וזה על יסוד הגמרא קודם, אם אינה עושה, כופין אותה בשוט. כופין כ"ו פ' י' נ', כפייה. אם אינה עושה את המלאכות שהיא חייבת לבעלה, כופין אותה בשוט. שוט זה הווירגה הזה. עכשיו, וירגה פשוט שוט. מותר לך להכות את מי שמתחתיך. זה המשמעות של אדנות, בעלות, שליטה ושלטון.
וגברים השתמשו ביד רחבה ברשות להכות את נשותיהם בכל העולם וגם אצלנו. עמיתי פרופסור אברהם גרוסמן כתב ספרים נהדרים על נשים בימי הביניים, חסידות ומורדות וספרים נוספים. הוא מביא שם שלל דוגמאות מספרות השאלות והתשובות, שבהם מדברים על נזקים ועל פיצויים לנשים שהוכו בידי בעליהם, אחות כאלה שהשחיתו את תוארן או גרמו להם נזק. אתם יודעים שיש סכסוכים בכל משפחה, אבל היום זה לא מובן מאליו שמותר לגבר להכות את אשתו כאשר היא שרפה את התבשיל, או כאשר היא לא צייתה לחמותה או משהו כזה. בעת העתיקה היה נחשב אפשרי לגמרי, תודה רבה, היה נחשב אפשרי לגמרי לגבר להכות את אשתו, וגם בימי הביניים וגם בעת החדשה, ורק במאה ה-20 מבחינה חוקית נאסרה הכאת נשים בידי בעליהן במשפט האזרחי. מי שחי על פי הסדר הדתי זה סיפור אחר. אבל במשפט האזרחי אין היתר לבעל להכות את אשתו. זה לא אומר שבעלים לא מכים, אנחנו יודעים שהם מכים גם מכים, אבל אין היתר חוקי. אבל היה היתר חוקי לאורך אלפי שנים. עכשיו צריך להבין את המורכבות של התופעה, כדי להבין איך הדברים מסתחררים. קודם כל, והוא עם שולבך, מבחינה משפטית, אין לאף אישה אף פעם רשות למשול בבעלה, רק הוא מושל בה. מה המשמעות של מושל? הוא קובע שאישה אינה יורשת, אינה דנה ואינה מעידה. לפי החוק היהודי, אישה פסולה לעדות. כל אישה היא בחזקת חירש, שותק וקטן. תדעו לכם את זה. ואם אתם חושבים שזה רק עניין היסטורי, לתשומת לבכם, כל חוקי המעמד האישי במדינת ישראל מבוססים על התורה, על המשנה, על ההלכה ועל ספרות ראשונים ואחרונים. אני חוזרת, על פי ההלכה, אישה איננה דנה, כלומר איננה שופטת, ואינה מעידה. אסור לאישה להעיד, כי היא שייכת לקטגוריה של חירש, לפני שהיו מכשירי שמיעה. חירש היה אדם שמנותק מהעולם. לא, זה חשוב. זה אחד מהחידושים הגדולים, וזה יש לומר לטובת הפוסקים במאה ה-20, שמשעה שיש מכשירי שמיעה, חרשים רשאים לבוא בקהל לכל דבר ועניין. קודם לכן הם לא היו נחשבים, הם היו נחשבים כמו שוטים, אבל נשים היו נחשבות באותה חזקה, נשים שומעות ומדברות, היו נחשבות בחזקת חירש, שוטה וקטן. שוטה וטה פשוט שטיה, כלומר שוטה שאיננו בר דעת, קטן מי שעדיין איננו יודע לקרוא ולכתוב. חירש, כאמור, בלי מכשירי שמיעה, מי שאיננו יכול לשמוע שום דבר מהעולם ומהמתרחש סביבו. כל הנשים כולן, חכמות ופיקחות ונבונות, נחשבו כחירש, שוטה וקטן. אתם מתפלאות שכל בוקר הגברים אומרים בתפילה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשני עבד, ואחר כך הם אומרים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשני אישה. עכשיו תארו לכם את הדימוי העצמי של הילדות הקטנות, ששומעות שאבא אומר בבוקר, את זה אומרים בבית, שלא עשני עבד, שלא עשני אישה. הוא מבין שאישה היא כמו עבד, כי הם שקולים אחד לשני. מודים לאלוהים שאנחנו לא עבדים, את זה אנחנו אסירי תודה מאז יציאת מצרים, ומודים לאלוהים שאנחנו לא אישה. בחוגים מתקדמים היום אומרים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני כרצונו, ולא שלא עשני אישה. אבל אלפי שנים אמרו, ברוך אתה וכן הלאה, שלא עשני אישה. ובצדק גמור, כי להיות אישה משמע הדבר היה להיות בורה, להיות שותקת, להיות משוללת כל עצמאות כלכלית. אני לא יכולה להפריז כמה זה חשוב. כתוב אישה איננה יורשת. זוכרים את הסיפור של בנות צלופחד? הן ניגשות למשה ואומרות לו, ובמדבר, אין אף גבר במשפחה שלנו. המדרש אומר באותו פרק ובמדבר, מדובר על עונשו של אדם שחילל שבת. הוא יצא ונאמר כתב כמה עצים או ענפים, חילל שבת בפרהסיה, אם משום הסחת הדעת, כי לא ידע שזה שבת, אם בשוגג, אם במזיד, מכל מקום,
הפסיקה חמורה, מחלל שבת מות יומת. באותו פרק, בהמשך הפרק, מובא הסיפור של בנות צלופחד. הן אומרות, אין לנו אבא, אין לנו אח, אין לנו ילד, אין לנו אף קרוב זכר. גם אנחנו מבקשות להיות בחלוקת הנחלות, כי אשר הבטחת לכל שבטי ישראל שנגיע לארץ, כל אחד ינחל את נחלתו, גברים בלבד נחלו נחלה. משה היה עובד עצות, הוא לא ידע מה לעשות. הוא אמר, המתינו, אני אשאל את אלוהים. כי החוק הכללי, הכלל היה רק גברים יורשים, אבל בנות צלופחד, אתם יודעים שהצלף היפה, מכירים את השיח הזה שקוראים לו צלף? הוא על שמה. צלף חד, ככה אומרת המסורת. צלופחד, צלף חד, כן? שיח צלף שאנחנו משתמשים בפירות שלו, בתקנים שלו, לכבישה, כן? זה על שמן. בנות צלופחד, הראשונות שטבעו שוויון כנשים, הן ראויות להיות מועלות על נס. הם אמרו, העובדה שאנחנו נשים ואין גברים במשפחתנו. הטענה היא שאבא שלהם הוא זה שהיה מחלל השבת שהוצא להורג, והן נותרו ללא גבר במשפחה. אבל הם אמרו, לא ראוי שאנחנו נהיה משוללות רכוש. ואלוהים אמר למשה שהן אכן צודקות, כן? ואישר להן לקחת חלק בנחלות. אלא שחמש בנות צלופחד היו 5 בנות. ואילו כל שאר בנות ישראל היו מודרות מן הירושה. רק גברים יורשים. ועל כן תפקידם היה לפרנס את נשותיהם ואת בנותיהם. תזכרו בעת העתיקה התורה התחברה כאשר היינו חברה נוודית או חברה חקלאית. נשים לא היו יכולות לעבוד לא ברעיית צאן ולא בחקלאות בשדות, מטעמים שונים ומשונים, ביניהם העובדה שהן התחתנו בגיל מוקדם מאוד מהרגע שהיה להם מחזור. הן הרו וילדו בדחיפות גדולה מאוד, לא הייתה דרך לתכנון משפחה. הן היו מניקות הרות ויולדות באוהל, והן לא היו יכולות לצאת לעבודת השדה בחוץ. הגבר היה חייב לפרנס את אשתו, ולכן הוא היה היורש. אבל אנחנו כידוע לכם היינו בגלות 2000 שנה, ולא היה עניין של חקלאות ולא היה עניין של מרעה, אלא אנשים התפרנסו מכל אשר מצאה ידם. אבל העיקרון שרק גברים יורשים ואינם מורישים לנשים או לבנות נשאר תקף עד ימינו. כלומר, לנשים לא היה שום בסיס כלכלי. הן היו תלויות באבותיהן והן לא היו בעלות מעמד ריבוני. כל עוד גרו בבית אביהן, הן היו בחסות אביהן. הוא היה צריך לפרנס אותם, וכל מעשה ידיהן לאביהן. כאשר הם נישאו, הם נמכרו על ידי אביהן לבעלן. הביטוי הוא האישה נקנית ב3 דרכים. כרגע לא חשוב ככה או ככה, אבל האישה נקנית. מי הוא הקונה? החתן. מי הוא המוכר? האבא. האישה היא כמו קניין לכל דבר ועניין. ואם אתם חושבים שזה משעשע, תמחקו את החיוך. כל אישה עגונה במדינת ישראל, ויש רבות כאלה, עגונה לבעלה. עגונה זה מלשון עוגן. היא משולשלת בשלשלת, כבולה בשלשלת, בשלשלת שאי אפשר לנתק אותה עד היום, לבעלה, שעשוי או עלול להיות אחד מהדברים הבאים. בורח נעלם, אדם שנפגע בתאונת דרכים ואיבד את דעתו ולא יכול לתת גט, אדם שרוצה לסחוט את אשתו כדי שהיא תוותר לו על הדירה או על האוטו או על משמורת לילדים, או כל סוג אחר של סחטנות רצחנית, שאומר, אני לא אתן לך גט, מצידי את יכולה להירקב עד 400 שנה, אני לעומת זאת רשאי להינשא ולהקים משפחה חדשה. את תישארי עגונה כל ימי חיי. שימו לב לעניין הזה. גברים אינם מחויבים באותו חוב שיש לנשים. אישה שהיא קניין בעלה איננה יכולה לשחרר את עצמה מן הקונה. בדיוק כשם שכבש לא יכול לשחרר את עצמו מן הרועה. הרועה הוא הבעלים של הכבש, והאישה שקוראים לה בשמות של כבשים. רחלה, רבקה, שרה, שרה מלשון שור, רבקה מלשון עגל מרבק, רחלה זה מילה נרדפת לכבשה. נשים היו בחזקת בנות צאן, לא היה להן מעמד ריבוני. כפי שאמרתי, כל עוד היו בבית אביהן,
הן היו קניינו ורכושו. הראיה, הוא מוכר את ביתו לבעל. משעה שנישאה האישה לבעלה, מה זה בעל? אני הבעלים של הרכוש, את הרכוש שלי ואני הבעלים. המילה האנגלית husband, בעל, היא באנגלית husbandry, זה בעל צאן, בעל אחוזה, בעל אדמות. כלומר, הבעלות היא זיקת הקניין בין גבר לאישה מבחינה משפטית גרידא. הם יכולים לחיות באהבה, שלום ורעות. אבל אם היא רוצה לעזוב אותו מכל טעם שהוא, היא איננה יכולה ליזום גט, אלא רק הוא רשאי לתת לה גט. למי שאיננה יודעת או למי שאיננו יודע. במדינת ישראל כל חוקי המעמד האישי, עד היום, מאז ימי השלטון העות'מאני ועד היום, כל חוקי המעמד האישי הם רק על פי הדין הדתי. אם את מוסלמית, על פי השריעה, אם את יהודייה, על פי ההלכה, אם את נוצרייה, על פי הדין הדתי הנוצרי. אין דין אזרחי ליחסי נשים גברים במדינת ישראל, וזו עוולה שאי אפשר להפריז בחשיבותה, משום שאין דרך לחיות חיי שוויון במשפט שמבוסס על אפליה. צריך להבין שזה לא פרטי המשפט בעניין דיני המעמד האישי, אלא העיקרון. העיקרון אומר, הוא הבעלים ואת הקניין, הוא השליט ואת הנשלטת, הוא התרבות, את הטבע, הוא המאלף, את המאולפת, את איננו שווה לו לשום דבר בעניין. אני מקווה שאף אחת מכם לא ביקרה בבית הדין הרבני, אבל כל מי שכן ביקרה, יודעת היטב את סוג ההשפלה וסוג היחס בבית דין שהשופטים בו הם רק גברים, שלנשים אסור להעיד. לכל היותר יש טוענת רבנית, וזו התקדמות יפה וחשובה, אבל בבית הדין הרבני נשים יכולות לבכות ולצרוח שבעל אכזרי מעגן אותם והן רוצות להקים משפחה עם אדם אחר ואסור להן, כי הן יודעות היטב, גם אם הן לא מומחיות בהלכה, שאישה נשואה שלא קיבלה גט, שתיכנס להיריון מגבר אחר, גוזרת על הילד שלה ממזרות. את זה כולם יודעים גם אם הם לא בקיאות בהלכה. כלומר, ממזרות היא הדרך לאסור את הנשים מלקיים יחסי מין עם גבר אחר שאיננה בעלה, כל עוד היא נשואה לו, גם אם הם חיים בנפרד 40 שנה. אתם יודעים מה עושים כדי להכריח בעלים לתת גט לנשותיהם? ועושים גם עושים. מה עושים? מתחילים בהתראה. נאמר, בית הדין פסק שיש את המקרה לגט, מתחילים בהתראה. זה הולך במדורג. אנחנו נסגור לך את חשבון הבנק. אתה תהיה אדם שאסור לתת לו אשראי, ולא כרטיס אשראי, זה לא פשוט. אנחנו ניקח לך את האקדח, נאמר אם אתה גר באזור שמסתובבים בו עם נשק, או אם אתה איש כוחות הביטחון. אנחנו ניקח ממך את המכונית, נמנע ממך רישיון נהיגה, והדבר הכי גרוע, ניקח ממך את הפלאפון. זה בדרך כלל הנקודה שהם נשברים. אבל לא, זה לא מצחיק בכלל, משום שיש כאלה שאומרים, אני גם מוכן לשבת בבית הסוהר, ויש שיושבים בבית הסוהר, העיקר לא לתת לגט. יש רק דרך אחת ויחידה, שאין מי שמסרב לתת גט. אתם יודעים מה היא? אמרתי, יש דרך אחת ויחידה לחייב מתן גט שאיש איננו יכול לעמוד נגדה. אדם הוא בן תמותה. כל אדם, גם גבר שמסרב לתת גט לאשתו, עשוי להיות בן לאבא ואימא, או אח לאח ואחות, שעלולים למרבה הצער לסיים את חייהם ולהגיע לבית עולמם. קרוב משפחה של גבר שמסרב לתת גט לאשתו, איננו מובא לקבר ישראל. דעו לכם שזו סנקציה שאין עומדים בפניה. זו הסנקציה היחידה שאין אדם שמסכים שקרובי משפחתו שהלכו לעולמם בדרך כל ארץ או בתאונה,
לזה אין מי שאומר אני אתעקש ולא אתן גט ואני אשאיר את אבא אמא במקרר עד לאחרית הימים. אגב, יש הגבלות משפטיות על העניין הזה, אבל פשוט דעו לכם, ואני מספרת כאן על ניסיון של שליחי בית הדין שעובדים עבודת קודש, והם ראויים לברכה. שליחי בית הדין, מהרגע שבית הדין הרבני פסק שיש מקום לגט ולכפיית גט, וגבר מסרב לתת גט, הם רודפים אחריו עד סוף העולם. כלומר, הם ייסעו לאוסטרליה והם ייסעו לאמריקה והם ייסעו לדרום אפריקה, ואם צריך לברזיל או לקמצ'טקה, למצוא את אותו גבר ולחייב אותו לחתום על גט. כפי שאמרתי, הדבר היחיד שאין עומדים בפניו זה עניין הקבורה של קרובי משפחה, אבל תארו לכם איזו סיטואציה לא אנושית זו, שהאישה העגונה צריכה לייחל שמישהו מקרובי המשפחה שעשויים להיות מאוד אהובים עליה, ילך לעולמו כדי שהיא תזכה לחירות. כל הנשים במדינת ישראל הנשואות עשויות למצוא את עצמם או עלולות למצוא את עצמם בסיטואציה המחרידה הזו. מספיק שחס ושלום קורית תאונה, והגבר מאבד את יכולתו לקרוא, לכתוב ולדבר. הוא לא יכול לתת גט, כי גט חייב להיות מרצון. אסור גט כפוי ואסור גט מעושה. המציאות המשפטית הזו קשה מאוד, והיא תלויה בעובדה שכל חוקי המעמד האישי במדינת ישראל מבוססים על ההלכה ועל התורה. דעו לכם שיש אלפי מקרים כאלה, כדאי לדעת את זה. ובספרות המשפטית יש על זה אין סוף כתיבה, הן ההלכתית והן המחקרית. מה שחייבים לעשות זה ליצור מסלול מקביל אזרחי לכל זוג שרוצה להינשא ולהתגרש במסלול האזרחי. מי שרוצה ובוחר להינשא כדת משה וישראל יביא בחשבון שבשעה של גירושים האישה עשויה למצוא עצמה עגונה עד סוף חייה. וזה לא חשוב לצורך העניין אם היא שומרת מצוות או איננה שומרת מצוות. היא עגונה כל עוד בעלה מסרב לתת לה גט. אני לא ארחיב בעניין הזה את העיקרון, אתם הבנתם, אבל אני רוצה שתקשרו את הדברים. האישה הייתה מודרת מבחינה כלכלית, הואיל ולא הייתה יורשת ולא הייתה